רכבים לשיקום זה אנחנו, עובדים עם כל חברות הביטוחים, סחורה הכי טובה יש לנו, קניית ומכירת רכבים, קונים, מתקנים ומשקמים, עובדים עם כל חברות הביטוחים, רכבים מתוקנים במחירים שלא תמצאו בשום מקום אחר. רכב לשיקום במקום הראשון, הכל הוא קונה ומתקן, קונה רכבים לפירוק ולתיקון וכל מה שמזדמן. אנחנו מתמחים בשיקום רכבים מכל הסוגים עם הקפדה על איכות בלתי מתפשרת, רכבים מתוקנים עם תמורה מצוינת למחיר. כל הרכבים המתוקנים רק אצל רכב השיקום, והמחירים הכי טובים, הכי אלופים בתחום. הקנייה והפתרון המושלם לרכבים שלכם, כל רכב עובר שיקום קפדני ותיקונים באיכות הגבוה ביותר. איזו רכב ולא משנה, יקבל שירות שהכי מדהים, מכל הפיתוחים אני קונה. ברכבים לשיקום תמיד בוחרים שירות אמין ושקיפות מלאה, קנייה ומכירה בתנאים ברורים ומקצוענים. אנחנו קונים בחברות הביטוח וגם מוכרים אותם. אם יש לכם רכב למכירה, מחפשים רכב מתוקן ואיכותי, לפרטים נוספים ולתיאום שיחה התקשרו עכשיו 055-777-5733. רכבים לשיקום, קונים, מתקנים ומוכרים באיכות ששווה להכיר.